אנחנו כותבים עם כוכבים, זאת אומרת, זה מושלם בשבילה. יש לה תנועה, היא סקסית, היא מטריפה. מירה מטריפה. מירה! אני מאוד שמחה, דרך אגב. אם אני שוברת למישהו סטיגמות לגבי משהו, אז מעולה. לא הבאתי את הפטיש 5 קילו לשבור את הסטיגמות. הייתי הרבה פעמים הערבייה הראשונה בהרבה מקומות. וכבר התרגלתי, זה כבר לא מרגש אותי. איזה ערבייה שעושה את רוקדים עם כוכבים. Hit me with something else. אני מירה עווד, אני זמרת ושחקנית, ובאתי לפה לרקוד. הייתי כבר על כמה במות, גם תיאטרון אני עושה. טלוויזיה קצת עשיתי. יהודית ומוסלמית במדינה הזאת, זה ממש בלתי אפשר. אפילו באירוויזיון הייתי השנה. אבל אנחנו מדברים פה על שידור חי, כאשר אני רוקדת על עקבים עם שמלות. וזה יכול להיות מאוד פתטי. אני מתכוננת לתגובות הכי נוראות. היית נוראית! תלכי הביתה עכשיו! הסירי את עצמך מהבמה הזאת. ואני אומרת, כל דבר יותר טוב מזה יהיה הקלה. יהיה טוב, בעצם. העונה הקודמת הייתה עונה מצוינת מבחינתי. הגמר הגדול של רוקדים עם כוכבים 2008. טעמתי מהגמר, זה מאוד טעים. ובא לי עוד אחד. שלום. אני דני, נעים מאוד. מירה. את נראית נהדר. אוי, תודה רבה, גם אתה. תודה רבה. האם רקדת פעם? כשהייתי בת 8, נתנו לי סולו. פא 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 פא. והיה לנו כזה פא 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 משהו כזה. די, לא. כן, בחיי. אני בעונה האחרונה הגעתי לגמר, פחות מזה. אני לא מתכוון לעשות גם הפעם. אוי, אני כל כך שמחה. אבל בלי לחץ. לא, אין בלי לחץ. מי לחוץ? כמה אנרגיה יש בבחורה הזאת, זה בדיוק מה שאני צריך. אני רוצה לקחת את מה שאת לקחת, זה משהו טוב. מה אני? דני, הוא כזה מקסים, מלא חוש הומור. ויש בו משהו סקסי כזה גם, טוב וטוב. פאנל השופטים חוזר על אותו משפט קבוע. לא היה עבודת הגן. תקשיבי, יש לנו, זכינו כבר. שכן יש לנו. יש לנו עבודת הגן. טוב, ערבי או לא ערבי, אני אוהבת אותך. אני יודע. צ'אצ'ה וואחד נין תלאטה, צ'אצ'ה וואחד נין תלאטה. אני אקל עלייך, באמת, אני אקל עלייך שתרגישי בבית. שש שנים.